שלום לכם, חדשות לאומי משודרת אליכם הפעם מדוכן לאומי בכנס המשתחררים הגדול. אלפי חיילים מכל הארץ הגיעו בין היתר כדי לשמוע מה יש לבנק הגדול בישראל להציע להם כשהשתחררו, ויש לו להציע להם הרבה. מיד נראה עוד במהדורת חדשות לאומי על השירות המיוחד הזה. הנה, תראה כמה זה פשוט. הם פשוט נכנס ליומן של מנהל הסניף וממש קובע פגישה איתו, ממש ככה. חדשות לאומי, אנחנו מתחילים. אני לא האמנתי כמה זה פשוט להיכנס לתוך המחשב ולקבוע פגישה עם מנהל הסניף. יסמין בת החודשיים לאגר שרצתה להיות לקוחה בלאומי, לא הייתה שום כוונה לעמוד בתור ולבלות בסניף. אני מאוד רציתי להיות לקוחה של לאומי, אבל במצבי הנוכחי קצת קשה לצאת מהבית. מה שעשיתי, נכנסתי לאתר, הקלקתי וקבעתי פגישה עם מנהל הסניף. בדיקת צוות החדשות עולה שלאומי הוא הבנק היחיד בישראל המאפשר באמצעות האינטרנט למלא את הטפסים הדרושים לפתיחת חשבון, ואפילו עד כמה שקשה להאמין, להיכנס לתוך היומן האישי של מנהל הסניף ולקבוע איתו פגישה. וכשהוא מגיע לסניף, כל החומר כבר נמצא. הסניף התכונן לקראת הפגישה, ובעצם מתעסקים בעיקר. משם מתל אביב לא אוהב לצאת מהבית, הוא היה אחד הראשונים שקפצו על השירות החדש. רציתי להעביר את החשבון שלי ללאומי. לא מצאתי זמן ללכת לסניף, לחכות בתור וכל זה, ואז גיליתי שאפשר לעשות זה באינטרנט. אז נכנסתי, מילאתי כמה פרטים, קבעתי לי פגישה בסניף, הגעתי לסניף, סגרתי את הדברים האחרונים וזהו, והחשבון נפתח. המהלך הייחודי הזה מלווה גם בקמפיין פרסומי שבו מנווט מנהל הסניף כך בין עמודות היומן שלו. כל זה ממקום של גמישות ולבוא לקראת הלקוח. אני עובר מפגישה לפגישה לפי הצרכים של הלקוחות שלי. הבדיקה שלנו עולה גם שכל מי שיצטרף כך ללאומי יקבל, שימו לב, מענק של 2,000 שקלים. פרטים נוספים באתר לאומי co.il. דרך האינטרנט, הכל בקלות. קבעתי פגישה עם מנהל הסניף, והיום אני לקוחה של לאומי. רק שיעשו חיים ורק שיהנו, כי מגיע להם. לפי חיילים שכבר רואים את סוף השירות הגיעו לכנס המשתחררים הגדול שנערך בתל אביב, רק כדי לגלות כאן בעמדה של לאומי עד כמה כדאי לפתוח פה חשבון. בלאומי אנחנו בעצם באים ומציעים לחיילים המשוחררים עד 720 שקלים מתנה בפתיחת חשבון, ומציעים להם בפתיחת חשבון גם להצטרף למועדון לאומי באזר. בדיקת צוות החדשות עולה שלאומי מציע לחיילים המשוחררים את הכי הרבה הטבות שיש היום במערכת הבנקאית. מלא מבצעים, הטבות, לאומי באזר, מדהים. חיילים משוחררים מחפשים את ההטבות החשובות שיש, הם רוצים לחסוך כמה שיותר בשביל לנסוע לטיול. אני נהיה לגלות את אולם ההרצאות מלא עד אפס מקום. המשתחררים לא רק מחפשים מתנות, הם משוועים להדרכה. אנשי לאומי ירצו לחיילים על מסגרות אשראי, חסכונות, הלוואות. לקחתי הרבה לגבי הלוואות, מה אני לשמוע? לקחתי הרבה לחיים. אבל גם בלי להבין הרבה בכלכלה, החבר'ה פה הבינו היטב שהשחרור שלהם הולך להיות משתלם במיוחד. בשביל כאלה מבצעים בטח שווה להשתחרר.